פשיניסטות, אני מקווה שעבר לכם יום נעים. אני הולכת לדבר איתכם היום על סוגיה שאולי אתם מודעות עליה, אולי קצת פחות. אני הולכת לדבר על כל מה שקורה עם קסטרו לאחרונה בתקשורת. למי שלא יודעת, יש, אני לא טועה, זה עמוד, לא קבוצה, שנקראת מלכוד 42, אין לי מה ללבוש. זה קבוצת, סליחה, אתם נגיד קבוצה, זה דף פייסבוק, שלמעשה מדבר על המגמה הזאת של הקטנת המידות, או על חוסר האחידות בין מידות. אחד מהדברים ששתי הבנות שעומדות מאחורי הדף עשו, זה הם פנו להיפגש עם אתי רוטר, שהיא מנכלית קסטרו, ונפגשו איתה. ובמסגרת הפגישה הזאת נאמרו דברים שאחר כך יצאו חוצה, שבעצם אומרות, אתי רוטר בעצם אומרת, תשמעו, זה עסק, לא בא לי למכור, יש דברים שלא נראים טוב על מידה מישהי מעל 42, שהיא לא חייבת למכור מידות יותר גדולות. זה הפך לבלגן מאוד מאוד גדול בתקשורת, והרבה אנשים מביאים את הדעה שלהם ומשתפים. לקח לי, לי באופן אישי לקח קצת זמן לגשת לעניין הזה, כי ידעתי שזה מפריע לי ולא הצלחתי להבין למה בדיוק. כי כבר לפני הרבה זמן הפסקתי לחשוב שמישהו חייב לי משהו, שזה הדבר הראשון, והפסקתי להתעצבן על כל חברה שלא מוכרת במידות שלי. לא רוצה את הכסף שלי, לא צריך, יש מספיק שיקחו את הכסף שלי. וזה אולי הדבר הראשון שחשוב לזכור. קסטרו בסופו של דבר זה עסק. דיברתי על זה לאחרונה, ואני באמת חושבת שהיו פה כמה טעויות למעשה. ואם אני מדברת כרגע, ואני אדבר שנייה על למה זה מאוד מפריע לי שקסטרו כן התבטאו כמו שהם התבטאו, אבל אחד מהדברים שבאמת בולטים זה שקסטרו בעצם מייצג פה פלח שוק לכאורה מאוד מאוד גדול, כי יש קסטרו גברים וקסטרו נשים, מחלקת הנעליים והאקססורים שלהם מאוד מאוד גדולה, ואני בטוחה שהם מכניסים כסף משם, וקסטרו ילדים. עכשיו, אם בגישה הזאת הייתה נגמרת כמו שרוב הדברים בעולם הזה שמדברים עליו נגמר ב... לא באמת אומרים את הדברים, אלא רק לכאורה קורצים להם, סביר להניח שלא היה נוצר אנטי כזה גדול. אני באופן אישי יכולה לספר לכם, כבר שנתיים אני נכנסת לקסטרו, למה? כי בכל זאת לראות, בכל זאת לתת צ'אנס, יש דברים שאני בכל זאת נגדבת עליהם, אני כן אוהבת את הסיגנות, אני כן שואבת השראה. לא, אני לא מזדהה עם גל גדות לצורך העניין, לפחות לא בייצוג שלה בקסטרו. אבל כן, אני מוצאת שם נעליים, קניתי זוג נעליים מקסים לפני כמה חודשים ואני מאוד אוהב סוחרות עליהם. לקנות בגדים שם זה סיפור קצת יותר מסובך בשבילי, במיוחד לאחרונה שבהחלט עליתי ממידה 44 למידה 46. אבל אני נותנת לזה צ'אנס, ואחד מהדברים שבאמת אני אומרת גם ללקוחות שאני נמצאת איתם בסביב קניות, תפתחו את הראש, כי לפעמים דווקא יש מציאות. ולאחרונה, מאז שבאת תקרית קרתה, ניסיתי להיכנס עם שתי לקוחות, והם בעצם שיקפו מה שהרבה נשים חושבות, זה שלא בא לי להיכנס לשם, העלו את סף האנטי שלהם, וזה גם אומר שהמחלקת הגברים, אני לא אקח את הבן זוג שלי או את הנער הצעיר שלי לחנות שלא מוכנה לתת לי שירות רק בגלל שעברתי את מידה 42, ואני לא אקנה לילדים שלי שם בגדים. עכשיו אם הם היו אומרים ככה בין השורות ולא היו בדיוק אומרים את מה שהם, אז לא היה נוצר כזה כאנטי, לפחות זו הדעה שלי לפחות. אבל באמת, באמת, באמת יש פה מצב מאוד מאוד חמור שנוצר אנטי מאוד גדול, ומבחינה שיווקית אני בטוחה שזה לא עוזר. האם זה עוזר, האם old publicity is good publicity? מה שנקרא במקרה של קסטרו, במקרה הספציפי, אז אני חושבת שזה עושה להם יותר שירות רע מאשר שירות טוב. וחבל. שמעתי גם שאתי רוטר התבטא בנושא הזה בתצוגת האופנה שהייתה לקסטרו לפני כמה ימים, לא שמעתי בדיוק את הפרט. מה שמעניין בכל הסיפור הזה שכשרואים אנשים מדברים על זה מבחינת סלבריטים, אז מי שרואים שמדברים על זה למעט רני רהב, שבאמת אי אפשר להגיד על רני רהב שהוא מידה 36, והוא גם לא אישה לצורך העניין, אז אני לא יודעת כמה זה רלוונטי לגביו בכלל, אבל מי שמדבר על זה כמעט באופן, כמעט, לא, יש כמה יוצא דופן, כמעט באופן מוחלט, אלה נשים שהמידה הכי גדולה שלהם הייתה 42-44 כשהן היו בהיריון וגם אז זה חריג. הנשים האלה הן רזות, ואני מרגישה שאישה רזה לא יכולה להבין מה עובר למישהי שהייתה שמנה מגיל צעיר. מצטערת. ובאמת הגרסה שלי, הם לא רוצים את הכסף שלנו? הפסד שלהם, אחלה כסף יש לי, לא רוצים, לא צריך, אני אתן אותו למקום אחר. אנחנו ב-2015 ואני רוצה להגיד לכם שיש הרבה מקומות שאפשר לקנות בהם בגדים גם אם את מידה 48 חס וחלילה, רחמנא ליצלן. אז זה דבר אחד באמת שרציתי לדבר עליו. הצד השני של הסיפור הזה זה למה זה עדיין ממשיך להציק לי, והבנתי שהסיבה שזה מציק לי זה כי אני עדיין בת 17, עומדת בתא הלבשה של קסטרו במידה 42, אוקיי?
אוקיי, אני אגב תמיד הייתי בסביבות 1.75 בחיי הבוגרים, כך שמידה 42 ל-1.75 ואני לא, הגוף שלי מחולק בצורה מאוד מסוימת, לא הייתי שמנה. הייתי יותר גדולה מהממוצע, הייתי בהחלט יותר גדולה מהחברות שלי, ולא הייתי שמנה. בתחושה שלי שנכנסתי לחדר הלבשה, זה איך שזה מרנן מחדש את כל הפרעות אכילה, ואיך זה משדר לי מסרים, ותאמין או לא, בגיל 17 כל מה שאת רוצה זה לא לחפש בוטיקים מיוחדים, ולא למצוא אופנה ייחודית ומיוחדת, ולא לקנות אונליין, ולא להיות זה, את רוצה לקנות איפה שכולן קונות. ומה לעשות, קסטרו מצבו אותם כסוג של כאילו, הרשת הישראלית האולטימטיבית. לצורך העניין אני חושבת שהמקבילה שלהם, המתחרה הישירה שלהם, מירנואר, תמיד חשבתי את זה. ואני יכולה להגיד לכם שמבחינת המידות, גם עכשיו שעליתי מידה 46, אני עדיין מוצאת שם דברים. כשאני מידה 44 באמת, אני לא חסר לי. למעט כמה דגמים שהם החליטו בשנים האחרונות להוציא רק עד מידה 42, סחורה סינית, אני מוצאת שם גדים בלי בעיה. ולכן אני חוזרת שם כל הזמן, ורנואר מרוויחים אחלה כסף ממני בעשר שנים האחרונות. קסטרו לעומת זאת פספסו אותי, וחבל, כי אני קונה הרבה בגדים, מי שמכיר אותי יודע. אבל במחשבה שלי אני חוזרת לגיל 17, וקסטרו היה הרשת, ויש לי בגדים עדיין מגיל 17, שהם באיכות מאוד מאוד טובה, יש לי כמה זוגות מכנסיים שאני לא נפטרת מהם, כי אם אני אהיה מידה 42, יהיה לי אותם, הם אחלה של זוגות מכנסיים. ואגב, הם 42 האלה, הלכתי ובדקתי והבאתי אותם למכנסיים בגודל 44 בחנות, שאמורים להיות על אותו בסיס אותה גזרה. אני רוצה להגיד לכם שיש פער. 42 שאני קניתי בגיל 17, 18, 19, והמידה 44 של היום של קסטרו הם לא אותו דבר. ו44 של קסטרו קיים הוא לא 44 של רנואר, הוא לא 44 של רנואר, כשילדה בת 17 נכנסת. וילדה בת 17 אין לה עדיין את היכולת לחשוב. הרבה בנות 20 עדיין תקועות בזה, וזה בסדר. זה לא הופך אותן, זה לא הופך אתכן אם אתן מידה יותר גדולה למשהו לא בסדר. ובגיל 17, לפני 13 שנים, היה קצת יותר קשה להיות במידה 44, כי לא היה את האופציות של האינטרנט, לא היה את החשיבה המודרנית שהם לא היו לך דמויות, לא היו לך מודלים. זה מה שאני כל כך אוהבת בבלוגים, שהם אפשרים לכל אחת להיות מודל למי שרוצה לשאוב ממנה השראה. והיום את יכולה להיכנס ולמצוא מלא בלוגריות במידה גדולה, ואת יכולה לשמוע את הדברים שלהם ישירות בלי סינון ובלי מחשבה מעבר, ולא צריך להיות פה מה להחשיב, כי פשוט צריך להיות תמונות, עניין ומילה. וזה מה שאני כל כך אוהבת בבלוגים, אבל בנות 17 נכנסות לחנויות האלה ולא מוצאות את המידות שלהם, וזה מתסכל, וזה מאוד מאוד מדכא. ולהגיד שזה לא, אני מצטערת, זה מדכא. ואני נכנסת כשאני קוראת את הסיפור הזה, ופתאום פתאום נופל לי הסימון, למה זה כל כך מציק לי? למה אני לא יכולה ללכת ולמצוא בגדים במידה שלי ברשת שאמורה להיות מיועדת לכולם? היא מוכרת אפילו, היא מוכרת לילדים כבר, זאת אומרת, זה רשת שמוכרת לכולם. ולהגיד שהיא מוכרת במידה 44, מצטערת, יש לי אפילו צילומים של זה שעשיתי לאורך 4 עונות בשנתיים האחרונות. הלכתי ומדעתי מלא בגדים וזה מתועד אצלי, כי רציתי להעלות את זה כתור סרטון ובסוף זה נגנס, אבל קראתי לי זה פרויקט 44 ורציתי לראות איזה מהחנויות מחזיקות 44. ואני רוצה להגיד לכם שאם מישהי אמרה שהכל נראה כמו קונדום על מישהי מעל 42, כן, 44 ו-42 של קסטרו בהחלט נראה קונדום על מישהי שהיא לכאורה 42. לעומת זאת, אני בסקיני ג'ינס במידה 46 נראית מעולה. זאת אומרת, כשהסקיני ג'ינס יושב טוב, אני נראית מעולה. וזה הכל קשור למידה וההתאמה שלה, לא למידה שרשומה על המכנס. למה אני עושה את כל זה? למה אני מדברת על זה? קודם כל לא יכולתי להתעלם מזה. רציתי קודם כל לשים את המסר הזה בחוץ. אף אחד לא חייב לכם כלום. קסטרו יעשו מה שהם רוצים וזה סבבה. אני באופן אישי נרתעת מאוד מלהיכנס לקסטרו, אני יודעת שאני לא היחידה. למה? כי לא בא לי. הכסף שלכם לא טוב לי כי בגלל שאני 42, אז לא תקבלו אותו בשביל לא הילדים שלי, לא אחייניות שלי, לא הגבר שלי, לא הבן זוג שלי, ואתם יודעים מה אחלה נעליים קניתי מכם, אבל כנראה שזה יהיה הזוג האחרון לתתה. האם אני אשאר בעוצר הזה לעד? לא יכול להיות שאני אכנס לקסטרו אחרי שהדברים יירגעו, אחרי שלי יירגע עצבים. לצורך העניין, אני לא נכנסתי לקסטרו במשך תקופה של 4 שנים או 5 שנים אחרי תעלולי הפרווה שהיו להם המפורסמים. אז אני בהחלט יודעת להימנע מלהיכנס, ומבחינת הכסף שלי והאופציות שלי, אל תדאגו, לא חסר לי בגדים. ואתם רוצים לדעת מה שעוד יותר מצחיק? זה שלאחרונה התחלתי להיכנס לחנויות הזולות או בזריות, אלה שמוכרות שמלות ב-30 שקל, וגם שם אני מוצאת בגדים במידה 46. אז לא חסר. שקט. אז לא חסר אופציות, לא זולות ולא יקרות, יש מגוון מלא. אני כן רוצה להגיד, לכוון את הסוכנס בעיקר, בעיקר, בעיקר.
אם את בת 17, אם את בת 20, אם את בת 40, המילה שלך לא קובעת את מי שאת. היא בסך הכל קובעת דבר אחד, את המידה שלך, את המידת בגדים שלך. לא את המידת שווי שלך, לא את האינטליגנציה שלך, לא את היכולות שלך, לא את היכולת שיח שלך, לא את האופי שלך, לא את האישיות שלך, לא את החיוך שלך, לא את הנחמדות שלך, לא את החברתיות שלך, לא את יכולת הסטייל שלך. אוקיי, חשוב מאוד להעביר את זה. זה שהמידה שלי 42 לא מפחיתה או לא מעלה את הסטייל שלי. זה שמישהי בת 38, זה שמישהי במידה 38 או 36 לא הופך אותה למסוגננת, לא הופך אותה לשיקית, לא לקולית, לא לסטייליסטית, לא לבעלת חוש אופנה וטעם, כלום. זה פשוט אומר שהמכנס שהיא לובשת הוא במידה 36. וזה בדיוק כמו שהמידה שלך אומרת. זהו, אל תקשרו לזה שום דבר אחר, ואנחנו חיות בעידן נפלא. ואני מציע לכם ללכת ולחוות אותו, כי אני כל פעם אני חושבת על זה ואני חושבת על זה, על מקרה שהיה לי כשקסטרו, לצורך העניין, אז הסניף שהיה, היה, הוא עדיין יש סניף בקניון גירון באשקלון, אבל הסניף היה אז בכניסה מול איפה שיש היום תכשיטי מגנוליה, היום הסניף, נראה לי שהסניף של הגברים שם היום, אני זוכרת ש... רציתי למדוד משהו ממש מגניב, היום אני חושבת על זה וזה מזעזע, כלומר אני יודעת מה מדדתי. ונתקעתי בבגד, זה היה במידה 44, ורבותיי, זה הייתה בתקופה רזה יחסית שלי, זה היה ממש לפני שהובחנתי בסכרת, וירדתי המון במשקל בלי לשים לב אפילו. ואני זוכרת את זה, ואני זוכרת שחשבתי שמשהו פגום בי, וזה רק חיזק את עצמי, ואמרתי, טוב, אז מחר, עוד פעם אמרתי לעצמי, פעם מיליון, פעם דיאטה, ובגיל 17 את לא חושבת לדיאטה, במובן הבריא שלה, בוא נודה בזה. והרגשתי כל הזמן פחות מחברות שלי שיכולות ללכת ולקנות מה שבא להן. זה מדהים בעיניי. עברתי המון שנים, והרבה דברים, והרבה תהליכים, אבל לקח לי הרבה זמן להבין שהמידה שלי בסך הכל המידה שלי. ואם הכסף שלי לא טוב לכם, אז זה לא טוב לכם, אתם לא תקבלו אותו לא בצורת נעלי, ולא בצורת אקססוריז, ולא בצורת כלום. וחבל, כי אני דווקא חושבת שיש לכם אחלה דברים, והייתה שים כמה שמלות שחמדתי מאוד בקולקציות האחרונות שלכם, אבל הן לא עולות לי, גם לא על הזרת הקטנה. וגם כשאני מגיעה אליכם ואני מוצאת משהו שלכאורה, יש עליו תווית 44, וכשאני באמת מידה 44, לא עכשיו, כשאני 46, רבותיי. למה אני אומרת רבותיי כל הזמן? לא יודעת, נכנס לי כזה לראש. אז הוא לא עולה אליי. ודברים שהם יחסית אמורים למשוב אליי, כי חולצות לדוגמה לא אמורה להיות לי מידה, כי בעיה, כי גם אם אני מידה 44, אני חזק כל כך, אז זה אמור איכשהו לאזן את עצמו. אז זה גם מאז הם לא עולות אליי, אז מה זה אומר? חבל, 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 אבל כנראה ש... אתם יודעים, כל הזמן אומרים שעסק ועסק ועסק. אז אני רוצה להתייחס גם לנקודות. קודם כל זה עסק, סבבה. זה עסק פרטי, אף אחד לא חייב להגיד את טווח המידות בו, מידה או שתיים. אני לא מבקשת ממך לעלות ל-52, ברוך מנהל אצלן, כן? כי מידה 52 בכלל לא יכולת להתלבש יפה. אבל, ולמי שלא היה ברור, זו הייתה ציניות לחלוטין. אבל אני חושבת, חבל על הכסף, אתם מרוויחות פה שוק עצום. כי בסופו של דבר, מי שיש לה כסף בעיקר, זה מעל גיל 20, זה לא בנות נוער. למעט יחידי סגולה, והמחקרים מוכיחים, וזה לא סוד, שרוב האנשים מתחת לגיל 30 הממוצע הוא 42, הממוצע לאנשים מעל גיל 30 הוא 44 ומעלה. תחשבו על זה, תחשבו על הכסף שאתם מאבדים פשוטה שלך, וזהו. הטענה הכלכלית הכי אהובה עליי כשהם מדברים על מידות גדולות, זה שמידות גדולות דורשות יותר בד. אז בואו נדבר שנייה על זה. זו מטריה שלי בתור צרכנית בדים פרטית. וזה אומר שאני הולכת לקנות בדים, לא כקימונאית שקונה בכמויות של מאות מטרים, אלא בכמות של סמלה אחת, או חצית אחת, או חולצה אחת. ואני הולכת ואני קונה, ואני יכולה להגיד לכם שרוב הבדים, במיוחד אלה שמשתמשים היום בתעשייה, במיוחד הסינתטיים שבהם, אפשר למצוא אותם בתור צרכן פרטי, בין 10 ל-20 שקל למטר. למטר. סמלה מאוד, הסמלה ארוכה, עם נפח קצת, עם כתפיות ושרבול קצר, 3 מטר בד, גג. 3 מטר גג. תעשו לבד את החשבון, תבינו לבד שהכסף שהולך פה. אז נגיד שצריך להגדיל את המידה מ-36 גם ל-46. סך הכל, גג, יש לכם בדרך כלל תוספת של בין חצי מטר למטר סך הכל. זו התוספת, זה השינוי. אז לטעון שפה צריך לשקלל, כשמלכתחילה אחוז הרווח של כל פריט ברשתות הוא מאוד מאוד גבוה, זה אומר לכם דרשני, ואם H&M השכילו להוציא מלא חציות העונה, אגב, הלכו תבדקו אותם, קניתי מלא ואני ממש מרוצה מהם, הם הוציאו מלא חציות ב-60 שקל חצית. אחלה של דילה, אני באתי על החציות, אני חורשתי עליהם. 60 שקל, לא צריך להוציא עליהם יותר, כי זה באמת העלות של זה.
אז אל תטעו. עכשיו, כשמדובר בייצור ישראלי, זה עוד טענה נפלאה, ואני בעד, ואני מוכנה לשלם יותר עבור ייצור ישראלי. קסטרו לא מייצרת בישראל, לפחות לא ממה שאני יודעת. ואם מישהו יודע אחרת, הוא מוזמן לתקן אותי, אני אקבל את התיקון בענווה ובאהבה. אבל ממש נגיד אתם לא מייצרים בישראל, אז אי אפשר להגיד גם שהעלות ייצור שלהם היא גבוהה בגלל עלויות. זה הייתה סרטון ברברת, אני מאוד מקווה שהוא יקוצר כשאני אערוך אותו. היה לי חשוב לדבר על זה, היה לי חשוב להגיד קודם כל, אם אתם כמוני מעל מידה 46 ולקחתם קצת קשה, אז בסדר, מותר לכן, דפדפו הלאה, תוציאו את הכסף שלכם במקום אחר, לדעתי זו הנקמה הכי טובה שיש. ואם אתם מתחת לגיל מסוים, או עדיין לא השלמתם עם הגוף שלכם, ואתם עדיין נלחמות בדיאטות ומידות, ואתם מרגישות שזה אומר משהו עליכן, אז אני אומרת לכם באהבה ומתוך מקום של הזדהות ומקום שבו אני הייתי בעצמי ולקח לי המון שנים, המון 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 שנים להתקדם ממנו הלאה. אתם בסדר. אתם בסדר. אני אוהבת אתכם. גם להכיר אתכם אני אוהבת אתכם. אני אוהבת אתכם כי אני יודעת מה אתם עוברות, כי עברתי את זה בעצמי, ואני אומרת לכם שהמצב היום הוא פי אלף יותר טוב ממה שהוא היה לפני 13 שנה כשאני הייתי בת 17 או 16 או 15. ו... תבנו על זה, תלכו עם זה, תלכו עם זה באהבה. תעשו לראות מה אפשר כן, ולא משהו. ובסך הכל אנחנו יכולות רק לקחת את זה ולרוץ עם זה הלאה. היום לא רוצים לקרוא לנו? יאללה, סבבה, שלום. אני יפה, אני סטליסטית, אני קולית, אני שווה, אני יודעת מה אני טובה. כשמישהו נתן לי לאחרונה מחמאה, שאלתי במשקל, אמרתי, זה לא מחמאה. הוא אמר לי, למה את לא מקבלת את המחמאה? אמרתי, כי זה לא. מחמאה זה להגיד שאני אינטלקטואלית, שאני נעימה, שאני אשת שיח. ואולי אלה דברים שחשוב שאני אזכור. להגיד שאני מטופחת זו כאן מחמאה, אגב, כי זה מעיד משהו על רמת ההשקעה שלי בעצמי. זה משהו שאני עושה, זה משהו שאני מתאמצת לקראתיו, זה כן מחמאה. אבל לתת למישהי מחמאה רק בגלל שהיא מידה 36, זה לא קובע את ערכה. רק את התווית שנמצאת על הבגד שלה. וזהו בעצם. אשמח אם תספרו לי את החוויות שלכם ואת המחשובות שלכם על הנושא. אני יודעת שיש לי צופות שהן מעל מידה, שומו רחמנא ליצלן, מעל מידה 42. בנות לכתוב לי, קיבלתי הרבה פניות בשנה האחרונה, במיוחד מבנות שהן לא מידה 40 ו... לא מידה 36 במטה. וזה מעולה בעיניי, כי אחד מהדברים שבאמת אמרו לי זה שכיף להם לראות שיש משהו אחר מעבר. ולאחרונה יש פריחה עצומה בבלוגוספירה הישראלית השמנמנודה, ואתם מוזמנות לבדוק אותה, ויש השראות ויש חופש, ואף אחד לא יגיד לי איך להתלבש, ולא יגיד לכן איך להתלבש, ואף אחד לא יקבע את ערככן. ואם חברה היא לא מספיק חכמה להשכיל להבין שהיא מפספסת פה פלח שוק ענק מבחינת לקוחות, מבחינת כסף שהיא יכולה לעשות, מה אני אגיד? בוטי, עוד פעם אני אגיד ויאמר, אחד מהמיתוסים הכי גדולים שאני הופרכתי לגביהם בשנה האחרונה, זה בוטיקים למידות גדולות. אם אתם רוצות, אני אעשה סרטון מחודש איפה קונים בגדים במידה 46. עשיתי אחד כזה לפני שנה וחצי, איפה קונים בגדים במידה 44, והיום יש לי מה להוסיף על זה, אז אני בכלל יכולה לעשות סרטון חדש. אל תשכחו ששווה לכם לבדוק, והבוטיקים, זה נראה לנו נורא מפחיד ונורא יקר. אני חייבת להגיד לכם שהמחירים שם הרבה יותר טובים לפעמים ממחירים שאתם מוצאים ברשתות. זו עבודה ישראלית ברוב מקרים, זה עסק קטן, אז הם גם תומכות בעסק קטן, שיש לזה את היתרונות של זה. וזה אנשים שעושים בגדים ממקום של לאהוב את האנשים שעומדים מולן, ולא רק את אלה שמתאימות לבגדים שלהם. אז שווה לכם לבדוק, לא חסר כרגע מבחר, את אפשר להזמין מהאינטרנט, אבל גם בארץ יש לא חסר מקומות. וכמו תמיד אני אגיד, אם את מידה 44, 46 גבולית בדיוק כמוני, אז המתחרה הישירה של קסטרו היא רנואר, ואני קונה מרנואר כבר שנים, הם עושים ממני אחלה כסף, הם מוכרות שמכירות אותי באופן פרטי. ברמה של לימדות מה להציע לי ומה לא להציע לי. כמו גם לדעת מתי להתרחק ממני ולתת לי לשוטט לבד. ובדרך כלל זה התוצאות הכי טובות, כי אני מוצאת לבד מלא דברים. אז לדעתי הנקמה הכי טובה שלי שכשאני קונה ברנואר, שהם במקרה של הקניון שלי חנות מול חנות. זה כל מה שאני אגיד. כמו תמיד אתם מזמנות להשאיר לי למטה תגובות, אם אהבתם את הסרטון אתם יכולות לעשות ללייק. כל הקשרים הרלוונטיים למדיה החברתית שלי יהיו למטה, לפינטרסט שלי, אינסטגרם, דף הטוויטר, הבלוג שלי, שאתם יכולות לראות שם מראות שאני מעלה בבגדים ולבוש, ולא בסקים ובדי יוטה. ואתם מזמנות לבדוק את זה, וזהו בנות, כמו תמיד, אני אוהבת אתכם תמיד, אל תשכחו לרשם אם עדיין לא נרשמתם, שיהיה לכם יום מקסים.